אנחנו רוצים לחזור קצת לאלבום החדש. לא, לא רוצים חדש. כן, זה שיר ארוך מאוד. סתם, שיר קצר. אחי, אני אמרתי לך 20 פעם, כשאני מדבר על נושאים רציניים, רק מפוחית. השיר הבא קוראים איקאה. אנשים טועים לחשוב שהוא נכתב על איקאה, זה כמובן דימוי, זה שיר על פחד משוודים באופן כללי. לפני הרבה שנים, חברה שלי דאז, שהיא די אשתי סך הכל היום, לקחה אותי לאיקאה ביום שבת. אני חושב שהיא ניסתה להיפרד ממני בעצם, אבל לא הבנתי את זה. נתתי שיר על פחד מחויבות. אבל העניין היה שבעצם, טוב, מספיק עם הדבר הזה, זה באמת. העניין היה שבגלל שניסינו לעקוף את התור, אז נכנסנו בעצם דרך היציאה, אני חושב. ויש שם מסלול יסורים כזה שעוברים, אתם יודעים ש... ואנחנו בעצם הלכנו נגד האנשים, וראינו כל מיני זוגות מאוד דומים לנו סך הכל, ירוש גדול. אני מבין את הרמז. סיפורו של קטע קישור שהתארך. חלק מחברי הלהקה נצפו, בודקים מיילים. אנחנו כבר ביחד שנתיים ושלוש, הרבה יותר ממה שמישהו נתן. גם היא, גם אני לא באמת. אבל היה שם משהו שעבר, רגש שחשבתי שאיבדתי, ועל מה שלא עבר אנחנו עברנו. אבל עכשיו הכביש פתוח עד לנתניה מפני דן, והשיער שלך שמתבדר ברוח מחזיר לי שיר יפה של דינה. יש משהו מטריד בנוחות הזו, מדליק לי חשק ישר לפתוח דף מטח. היינו צריכים לדבר על זה קודם, אבל עכשיו כבר מאוחר, כבר אי אפשר, ואנחנו כבר בדרך לאיקאה. עולם בלי מקח, בלי כאב, והכל באיזון פנטסטי. אנחנו יחד עם הזרם, אבל נגד התנועה. זה שקרי כמו מראה, אכזרי כמו מראה. תראי בייבי, כל כך הרבה אנחנו. מה שאמרתי לפני יומיים, אני לא יכול לשכוח את זה. נעלם ושוב ושם ממתין לי פה בלב החזה. אני לא רוצה למות מול השושית מוכספת, יש לנו שולחן אוכל, למה עוד אחד? אני לא רוצה זיכרונות בסלסילות מקש במחירים נוחים. אני רוצה לעצב, רוצה אותך, אני לא רוצה ללכת לאיקאה.